ברוכים הבאים לביזבש, המכללה הטכנולוגית של חיל האוויר באר שבע. המכללה נועדה להכשיר טכנאים והנדסאים למערך הטכני של חיל האוויר. בית הספר מונה כ-1,000 תלמידים, 70 חיילי חובה ו10 אנשי קבע וקצינים. שלפנו בקרות את החיילים שלנו והעלינו אותם אל הג'אמפ לג'אמפי, בשביל לראות מה הם באמת יודעים אחד על השני. אנחנו נשאל אותם את השאלות הכי מעניינות, נשמע את הרכילויות הכי חמות, וכמובן שנביך אותם. אז בואו נכיר את המנחה שלנו לערב, אפיק מאיר אבוקרט, בן 21 מבאר שבע. נוהגים להגיד עליו שמצחיק, כריזמטי וחכם, הוא לא. תפקידים נוספים בכוח, מקס של י"ב 2 וי"ב 6, מגפון אנושי, ספורטאי מצטיין, ממדר, מוביל האירוע ומעצב דעת קהל. מוכנים? אנחנו מתחילים. שלום. שלום. תחגירי בבקשה. שלום. שומעים אותנו? כן, שומעים אותנו, כמובן. מה זה, כל הצוות, זה לא חוקי, הלו, כמה? זה לא חוקי. בוא חונך שלי, בוא. תחגור, אנחנו מתחילים בנסיעה. תחגרו בבקשה חגורות. מזכיר פה, אנחנו עם בטיחותי. כן, המפקד, זה לא נסגר. לחגור חגורות, לחגור חגורות. חוגרים המפקד. מה שלומך אפיק? בסדר? אהלן. שלום, זה הצוות של השלוחים אחרי שירה. לחגור בבקשה, סייפטי אזול. לחגור. איפה החגורה? חגורה זה ממש חשוב. חגורה זה חשוב. חגורה. איתמר, ממך. שלום. עושים חגורה? עושים חגורות. כמובן, אחרי בטיחות לא עושים חגורה. זה הדבר הראשון שאנחנו אומרים לכל יושבי המונית. שלום. אוקיי, שלום ללימור ולעליזה. שלום. שלום. תחגור בבקשה. בואי שבי לידי יותר. אני יכול לשבת לידך יש לך ריח טוב, של חונכות. כן, ריח של תורנויות. ריח של טבלת אקסל. מה איתך? מי אתה? תספר קצת. אורן, מה התפקיד שלך? אנחנו יודעים שאתה אורן. דבר, אנחנו בסיום תקופה. אתה רוצה לדעת מי אני? כן, מה התפקיד שלך? כי אני רואה אותך מסתובב כל אני היום. אספר לך מי אני. אני אחראי כאן על התשלומים של הבית ספר. בסדר, בגלל זה אנחנו בחוברות, נו. נכון. כל החשבונות, אם זה קרן יחידה, אם זה קצינים ונגדים, כל המתנות. יפה. 30 שקלים האלה זה לא מתנה, כן? בוא נתחיל בזה. בנוסף. הנחה בתמנון. בנוסף, אני אחראי על החדרי אוכל. בגלל זה היה הרעלת קיבה לכל החיילים פה. נו, דבר, תמשיך. אני אחראי גם על התברואה בבית ספר. באיזה נכשלנו בביקורת, אוקיי? כן. הגיוני. כן, נכון. הגיוני. ואחראי גם... קיצור, משקר. טוב, אז אתה בעצם השוטר פה, אתה הגעת אלינו מתי? לפני כמה חודשים בערך, נכון? לפני 5 חודשים. 5 חודשים, בסדר, המצב השתפר מאז. אז מה רציתי לדבר איתך עליו? בוא נתחיל ככה במסדר בוקר. במסדר בוקר הראשון, מה היה, אתה זוכר? הגעתי לפה בבוקר, אמרתם פה בשלשות, לא מסודרים כל כך, לא הולכים דוגמים, אבל בוחנים אותי, מסתכלים עליי, מה הוא רוצה, מה הוא נפל, מה הוא שונה, איפה במוקרה, הוא בודק אותנו, לא בודק אותנו. אל תשכח גם שבאת עם המשקפיים האלה, המרשימות. זהו, משקפיים, אני חייב לציין, זה גם משקפי ווילי ראייה. וונקה. בדיוק, אז אני אציין שהמשקפיים גם משקפי ראייה, מעבר לזה שאני שמש, אם תרצה אני אעבוד אותם. לא, זה בסדר, אתה נראה מרשים. תודה. שלי למרפאה, להוציא גימלים? לאן לנסוע? כן, למרפאה. זה לא אני לא מרגישה טוב. דוד בנפקדות היום? כן, אורי. רגע, שלי, את שומרת, נכון? אז מעכשיו להקפיץ מישהו? שנדע. שנדע. לא, אני לא שומרת. שנדע, שקט! סתם פשוט לא בא לי ללמד. טוב, לילך, קודם כל ברוך הבא אלינו, לג'אמפי. ספרי לנו מה התפקיד שלך וכמה זמן את בעצם נמצאת. טוב, זה עתיק. קיצר, החלטת לרדת עליי היום עד הסוף. על כולם. במיוחד עלייך ספציפית, כמו הורים. טוב, בעיקרון אני מגיל 14 כאן. אז כי הייתי שוחרת, ואחר כך עברתי לשאר הדברים. היום אני בת 39, זה 25 שנה. על פי מה שאת אומרת. צוות י' כפיים. המובחר.
ספרים. טוב, תספרו לי לאן אתם, כי עם שיר אני מבין שזה לפלקן, נכון? וואו. אז לפלקן נעשה סדר, אתה לאן? לנתניה לתקוף? נתניה. בסדר? ואת לאן? גם לספרייה? או שאת כבר לא שם? אני לא... מסיבת טבע, הטבעונית הזאת, מסיבת טבע. בוא ניסע. איתי, אתה ישר לספר, כן? אבל, ומי עוד פה? רגע, מי עוד פה מתחבט לי? זאתי אני לא מכיר. נועם, זאתי שהיא עם באטל. באטל. טוב, שלום לרותם ולרחל. שלום. תסבירו לי בבקשה מה התפקיד שלכם ביחידה. רחל, התפקיד שלה זה לשגע במוח. משהו כזה, כן. זה. תורידי את היד כבר. אם אתה רוצה. תורידי את כל היד. השיר תקופה יראו אותך ככה. אין מה לעשות. כאילו, את פוזלת. תורידי את היד. אימא, עליה, אסור להסתכל. את אל תסתכלי עליה, ואת תשימי את היד. כאילו. אני, התפקיד שלי זה באמת לשגע את רותם. זהו? זהו. זה נראה בשביל הפוך. זה הגעתי. זה נראה הפוך. טוב, יעל, תספרי לנו מיד ומה המקצוע שלך פה. נו, תספרי לנו, יש פה מורים שלנו. אני מורה לספרות, 12 שנה בבית ספר, ומחנכת י"א-3. מחנכת י"א-3, ומי עמד לך שאיתה? אני גם רכזת לקויות למידה. טוב, אז מה קורה? צוות י"א? כפיים, צוות י"א! באמת, על הפנים, חיות. טוב, תספרו לי קצת עליכם, דוד, רגע מי פה? דוד, שילה, טל, אלמוג ושלי. אתה מתערב לי בזה, לא לדבר, תודה. טוב, אז הבנתי שאתם תחת עליזה, נכון? איך זה, יש לכם ככה עליזה בארץ הפלאות, נכון? כן. ארץ התלאות אצלכם. ארץ התלאות. מה נשמע? בסדר, מה שלומך? בסדר. טוב, את יכולה בבקשה לספר לנו מיד ומה התפקיד שלך בטכני? אני מורה במגמת מכונות. אוקיי. תחת ירדנה. נכון. אני מפחד להגיב, אני אגיד לך את האמת. למה מפחד להגיב? תשמעי, יש אגדות ומעשיות על אודות ירדנה, אני חייב לציין. אוקיי. יפה שהיא שחררה אותך לפחות לסיום תקופה. כן, אני יודע שבדרך כלל גם הורדת את הקולר, אז בכלל את משוחררת. טוב, אז תציגו את עצמכם, מה התפקיד שלכם בבסיס? אני תמר, אחראי בטיחות. אני אסף. אחרי רבנות. טוב, מי אתה ותספר לנו בבקשה לאן אתה צריך? אני רותם, אני צריך לטדי, יש משחק של בית"ר עכשיו. אוקיי, ומה התפקיד שלך פה בקורח? אני מורה, אני רכז שכבה י', מורה למכונות. אוקיי, מורה למכונות, אז אתה תחת ירדנה. תחת ירדנה, נכון. בגלל זה העצבות בעיניים? ירדנה מקסימה, למה? אנחנו מתים על ירדנה, היא ככה. היא ככה. שלום דוידסון. שלום. טוב, תסביר לנו בבקשה מה התפקיד שלך בבית הספר. אני אחראי על הזמן הפנוי. אחראי על הזמן הפנוי של מי? הזמן הפנוי של כולם, בעיקר אבל שלי. ויש לך זמן פנוי. יש. אתה מוכן להסביר פעם אחת ולתמיד בבקשה מה הקונספט עם הבובות? איפה אתה רואה בובות? הנה בבקשה, בובה ובובה. זה בובה. הם לא בובות. זה קובי, וזה קובי בייבי. מה זה, שקע ותקע? אז מה, תספרי לנו קצת מה את עושה בבסיס. טוב, מאיפה להתחיל ואיפה לסיים? תתחילי ותסיימי. טוב, חינוך, תורנויות. חינוך, טוב, אוקיי. חונכות, א' ספרייה. מה את אומרת? ואני גם מתרגמת של גלינה בזמני הפעמים. תספרו לי קצת, מה אתם עושות ביום יום? מה זה מה אנחנו עושות ביום יום? מאיזה בחינה? עליזה, כאילו לא בזמן שאת מתחבאת מכולם, ביום יום שאת עובדת. אני מתחבאת מכולם? אני מתחבאת מהמשרד שלי. אני בטלפון כל היום. זה לא, מי זה? עכשיו תגיד, עכשיו רחל, הבנתי שרחל בלטה, בנשי אמלק, היא המפקדת שלך. תספר עליה, איך היא בתור מפקדת? קודם כל, היא המפקדת הכי מצחיקה שיש. בסדר, לשקר גם אני יודע. חוץ מזה שהיא מצחיקה והיא קצת מבולגנת, איך היא? קשה? היא קשה, לא איתי.
אני זוכר, אנחנו החיילים, היינו במסדר בוקר הראשון, כן. בקיצור, כל השוחרים עומדים וזה, ואז אתה חשבת שאתה ביונסה. עלית למעלה, שם למעלה, ודיברת משם, לא, זה לא מקצועי, זה לא מקצועי. עולה למעלה, ומאז ביונסה. ככה התחלנו לקרוא לך. אחרי זה, מה היה, אתה זוכר? מה הכוונה ביונסה? ביונסה, כי חשבת שאתה בהופעה. עלית למעלה. יותר קל לראות את כולם מגובים שם, כן? לא בקטע של ביונסה או משהו. לא, זה היה מצחיק פשוט. ואתה זוכר גם במסדר שוחרים לבדוק כיתות. ואז אנחנו הגענו למסקנה שזהו, סולדוחה צריך פרומטר. בעצם אז את פה הרבה שנים. מתי כבר מגיע השלב הזה שאת רוצה לבוא לפה וככה לחורר את כולם? כל יום, כל יום. למה אין לנו רישיון לנשק לנגדים? אם היה לנו, היינו מגיעים כל בוקר. כל יום. וכמה חיילים יש לך? האמת, הפסקתי לספור אחרי 30. אני יודע שאנחנו משהו כמו 34, משהו כזה, כן. אני שוכחת מדי פעם מישהו, אז זה מתכנס ל-30. ואיך זה לדעת שיש לך 34 חיילים וכולם מתעלמים ממך בקבוצה? תקשיבו, זה לא בסדר. טוב, אז אני ככה, לפי מה ששמעתי מהאנשים פה וזה, אז הבנתי ששירה את בעצם... פה, תדליק מזגן. אין מזגן, הרכב לא עובד, דיברנו קודם עם אורן, הרכב מקולקל. אוקיי, נו. אוקיי? יש משהו שעובד בבסיס הזה, אני לא מבין. רותם. אורות. טוב, אז צוות י"ב כפיים, צוות י"ב. התחיל השלוחלת. טוב, צוות י"ב, ספרו לי קצת, קודם כל אנחנו נוסעים. לבקר את עידן. לא, אני לא הולך, הבנתי שיש שם מלא בורות, אני לא מתאים לי. עכשיו שמישהו ישבור לי עוד רגל. טוב, תספרו לי קצת על המפקד שלכם. מי המפקד שלכם בכלל? רועי, צוררו. אוקיי, אני כבר מבין על מה השיחה מתקדמת. אפל. סגרירי. זה בעצם כמו שאתה בא לבחה 21. זה ההרגשה. טוב, רותם. כן. הבנתי שהשנה היו 45 משהו כזה פניות לקפס. את מודעת לזה שזה מאז שנכנסת לתפקיד? ממש לא. זה משפיע, אנחנו רואים את זה מחלחל למטה לחיילים. ממש לא, אני רוצה להגיד לך. אני רואה אותה. מי את? אולי בגללכם בקפס. אם לא תנקו את העלים, אני זורק אומר בטוב. ובגללי הם בקפס? אני רואה את העלייה. אני גם רואה את העלייה. מתחבאים בגללך בשירותים של השקט, ואת אומרת שבגללי הם צריכים ללכת לקפס. שאלתי את עצמך שנייה, מה את עושה? אנחנו רואים את הירידה. חכי, אנחנו עוד לא הגענו אלייך. רותם זאת אמא תרזה, אם שכחנו. בואי, תקשיב, בגללי עוד לא התחבאו בשירותים בשקט. אמא תרזה של דש. אתם מסתדרים. תקשיב, צריך לזרום. אני הבנתי פה, בטכנית צריך לזרום. עם טפשת הריון צריך לזרום. עם אנשים פה צריך לזרום. אם אתה לא תזרום, חבל, ותסתכל. יזרימו אותך אולי. יזרימו אותך, זה רותם תדחוף אותך לאט לאט. תשתפו אותי קצת על צוות י"א, חוץ מזה שהשכבה שלכם נראית כמו שהיא נראית. השכבה שלנו מדהימה, סליחה. מדהימה, אתה יודע. פירקו גלי עשן. הם מוכשרים מאוד, מפרקים גלי עשן, שוברים היום השכבה שלי, היום הכיתה שלך ראש השיפוצניקים, עושים לך מלט, גבס, מה שאתה רוצה, נגיד לך דלתות, שיפוצניקים, הכל. י"א 7 בכבודם ובעצמם. י"א 6 המושלמים לעומת שלך. בסדר, זה ישר לעובדה. אין לנו יותר מדי, לא צריך את הקורסים המיוחדים בכלל, הדרכה וכאלה. אני רק אציין שאתה בתור מנהל בית הספר, אתה אפילו לא חגור. אני אציין את זה. שאיתמר יראה את זה, אני מקווה שאיתמר רואה את זה. בסדר? אני מובטח, קובי מובטח, וקובי בייבי בידיים שלי, בידיים טובות. האמת היא שאתה נוסע מהר. אני העט. אלה, את, כל מי ששואל מי זאת אלה המורה לאנגלית, אז אלה את זאת שצדה תלמידים. ככה אנחנו יודעים. אלה זה שתלמיד מבריז לאלה משיעור, אוי ואבוי. אוי ואבוי. נכון. שומעים אותך בכל השכבה. לקרוא לו. וגם את מרינה. אין דבר כזה להבריז. משטר רוסי. חיכיתי שתגידי את זה. שירה, האמת היא שאת ככה הראש, המנהיגה. ברור כמובן, תמיד הייתי. הלידר.
אוקיי? של השלוחים בעצם, הבנתי. לא הבנתי, הבנתי, את ובתל, ככה חושבות שאתם דוגמניות של ווג. אתם מסתובבות, יאללה, עקבים, את עם השיער אפרו הלאה. כל ערב צוות ככה. אני אראה לך, ניצן, תראה איזה יופי, מה אני הולכת לשים, אני שם את החטאית הזאת. אני יודע עכשיו חשבתי שהיא גבר, אני לא יודע מה איתכם. מי? את. הבנתי שבטיול השנתי ככה יצאתם וזה, והיא קרתה תקרית. כן, איזה תקרית. עם משפחות פשע אצלכם. חמסה פותחים עין על השכבה שלי יותר מדי. כבר, אנחנו לא פותחים עין, זה קרה, זה עובדה. לא אמרנו וזה קרה, אם זה קרה, זה בעבר. מה הוא עשה, התלמיד, אלפרון? וכאילו... את מסתדרת ככה עם הכיתות? כיתות של יותר קשות, הכיתות. ואת השנה הקלת על עצמך, ואמרת, אני אקח השנה, לפני 3 שנים, לקחת כיתת תוכנה. אין לי מושג איך הגעתי לתוכנה. אילפת אותם. הם כמו רובוטים. הם כמו רובוטים. איזה רובוטים? הם כמו רובוטים עכשיו. באמת, הם מדברים ב-0 ו-1, אני לפעמים לא מבין אותם. 0 ו-1, אבל מאנטיפטיות מלאה, הגבאתי אותם לקצת אנושיות, מה רע? נכון, זה נכון. הבאת בהם את העממיות של מכונות, את השכונה. נכון, את השכונה. העממיות של מכונות. פחות צ'רחובסקי עכשיו, זה יותר קולטום. ילד בכיתת תוכנה חשב שהגלה ישן הוא מצלמה, אז כדי שלא יצלמו אותו מתלבש, הוא פירק את הגלה ישן. רק הבעיה שכשנכנסנו לחדר היה ריח של עשן ולא ילדים ערומים. זה הבעיה. ומה ציפית לראות? ילדים ערומים? לימור. באמת מה זה? אלמוג. כן. הנוגדי דיכאון שאתה לוקח. קשים. זה במרשם או שלקחת משלי? לא, זה בגלל עליזה. זה בגלל עליזה! נפתחנו, שלי! נפתחנו. אז הבנתי שעכשיו היה לכם מבחן מסכם, נכון? נכון. בספרות. 2 מבחנים מסכמים עשינו. 2 מבחנים מסכמים. והבנתי שהממוצע ציונים בי"ב 8 הוא מאוד מאוד גבוה. ארצי גבוה. 73.8. יפה. למדו להעתיק. אוקיי, נו. איתמר, תספר לנו בעצם בתור אחראי בטיחות, איך זה להיות עם דם על הידיים. אני הולך למקווה פעם בשבוע. לתאר את עצמך או סתם בשביל אסף? ואמרתי הגומל וגם בגללו. והכלב הזה, הוא מודע לזה שדרסת אותו, שאנחנו... הוא לא מודע, הוא מת. הוא מת. חיכיתי שתגיד את זה, שנדע שאתה מודע לזה שרצחת מישהו. שנדע לזה שתהיה מודע שרצחת. ודבר אחרון, עליזה, בהתחלה שאלתי אותך מה את עושה, ואת תתבייש קצת להגיד בחינוך תעבורתי. עכשיו, כאילו, זה קצת מביך, כי בעצם אמרו, חסר לי תקן, עליזה. כאילו, ברירת מחדל, אבל הבנתי שאת עושה בעצם ולוקחת את המקצוע באמת בידיים, והנה באמת איתמר דרס כלב. טוב, אז טדי בית"ר ירושלים, הבנתי שאתה נוסע לירושלים בערך כל יומיים, יש לך איזושהי מסעדה שאתה אוהב להתארח בה. ברור, איש טבח. מכיר את האיש טבח? לא, אני לא מכיר כי אני לא הולך למקומות האלה, אבל אתה מוזמן לספר לנו מה זה המסעדה הזאת. איש טבח, זה מאפה, בוכרי, מפוצץ בבשר. אתה בוכרי? לא, לא בוכרי. אז אתה נוסע לירושלים בשביל בעצם בצק פילו עם בשר. אתה רוצה סדר בכיתה, אתה רוצה סדר בעבודה, תתחיל מדברים קטנים, הדברים הבסיסיים. זה לא סובייטי נהיה פה. זה נהיה חינוך סובייטי. באמת שכן. באמת שכן. והתלמידים עד כמה זה מצחיק. והתלמידים מקבלים את זה? בהתחלה לא, אבל אין להם ברירה. ותגיד לי, עכשיו הבנתי גם שאתה אחראי על השקם, נכון? נכון. אז איך זה שאתם פותחים ב8 וב8 ודקה אתם בספירת מלאי? יש שלט, אחי. טוב, הבנתי שאת בהיריון, כי לא רואים, באמת לא רואים. מזל. ולא מספיק זה, גם השנה יש לך את חברנו האהוב את דבר. אוי, מתה עליו. כולנו אוהבים אותו ומוכרים לו תודה על זה שהוא הגיע היום. ובכלל? ושהוא גרר את עצמו היום אלינו ככה. בעצם עד כל שנה יוצרת מציאות רבודה נקרא לזה. כשאנחנו נכנסים ככה, וואי ככה, כולם התרגשות, המדריכים החיילים ככה רועדים וזה, מה נקבל, ואת שמה את כולנו ב-222 ואומרת, חלוקת תפקידים. כאילו זה פרסים, מה שאת מחלקת. כאילו אנחנו עומדים ומחלקים לנו סוכריות. אבל זאת החוכמה. כאילו אנחנו עומדים ומחלקים לנו סוכריות. אתה ממעין מעבדה 222, וכולם מתרגשים וזה, ובוכים. זה לא כי את אומרת לנאורי, עכשיו אתה חי מעבדות,
זה לא כי את רוצה לצ'פר אותנו וזה, זה כי פשוט לך כוח לעלות למעלה. בואי נדע באמת, וגם... תשמעו, אמרתי בעצמי שאני כבר הזדקנתי, לעלות עכשיו 2 קומות, 3-4 פעמים בשבוע. וזה לא נדבר על זה גם שאת לא יכולה לבדוק אבק, כי את לא מגיעה למחוללות ולזבק. ומה כולל התפקיד הזה, חוץ מזה שאת יודעת, תוקפים אותך כל הזמן, ואת רק צריכה לברוח ולהגיד שאת לא במשרד? את זה שנלקחה לי השמחת חיים. מה את אומרת? אני לא אותו בן אדם. מהבן אדם שהייתי לפני התורנויות ואחרי התורנויות. רואים עלייך, רזית, את נראית קצת חיוורת. שמעתי. אז מה? אתה מוכן להירגע עם הבובה בבקשה, קובי? כאילו הוא? למי דיברת? אליו, הוא קובי אמרנו. נכון. אתה רוצה לדבר על בייבי קובי? תגיד לי, איך זה? אתה מבין מה קורה פה? אתה מבין למה אנחנו בקושי עוברים בביקורת? כי המחליף שלך זה בובה. יש לכם את הוועד מורים וגם את הסופגניות שיש לכם שהבאתם בחנוכה לא הבאתם לנו. עזבי את זה. אוי, נו די. זה כמו שמגיעים אליי ואומרים לי, מגיעה לי סופגניה. מה זה? מי אמר לך שמגיע לך סופגניה? מורה או חייל? מגיעים אליי מורים, אומרים לי, מגיעה לי סופגניה. נו. אז למה אנחנו לא קוראים סופגניה? תבואו לחדר מורים, תקחו. אנחנו באנו, אמרו לנו שאין. לא משנה, בכל מקרה, רצינו סופגניה, אמרו לנו שאין. זה כל העניין, וזה ממש לא בסדר. עזבי זה שאתם עושים לו את המוות ואתם כל שקל רוצים, כאילו באמת. אז תחזירו לכם 3 שקלים. סליחה, ואם לא אכלתם סופגניה, זה פחות קלוריות. מה זה קשור? אבל אנחנו חיילים, אנחנו רוצים לבוא לקחת סופגניה. מספיק, הפכת להיות קציצה. אני ממש שני, איך זה להיות בשתי מנות יחידות בעצם, שתעלה פשוט בגימלים, אז את ביחידה, בצוות של גברים. סבבה. את האמת... אוי ואבוי לי, מזעזע, באמת. ודבר אחרון בעצם, זה שאת רכזת של כמה מגמות, ויש לך כל כך הרבה חיילים, וכאילו כולנו באמת אוהבים אותך. ואני אוהבת אתכם, ואני רוצה שזה ייכנס לסרטון. אנחנו נכניס את זה. באמת אוהבת אתכם. ואנחנו מודים לך על ככה שאת נותנת לנו לעשות מה שאנחנו רוצים, ואנחנו ככה מזלזלים בכיף. טוב, אז מה, אתה כאילו בעצם זמר נודד, איך זה עובד אצלך? כאילו, כי במסיבת י"ב הזאת אני אחראי, אתה לא מתקרב למיקרופון. לא. אנחנו מקליטים אותך לפני, אוקיי? ותדבר. אני כבר מכיר את המילים בעל פה. אוף גוזל, חתוך את השמיים, טוס לאן שבא לך. הוא באמת טס, הוא כבר לא פה. רק אל תשכח. יש נשר בשמיים, גור לך. יש רותם בשמיים. רק שרותם לא תשמע אותי. כנסי. אילנה נדחפה לנו לצאת. טוב, אילנה. בעצם את יכולה להסביר לנו מה התפקיד שלך בכוח פה, בטכני? אני כלבויניק, אתה לא רואה את הצבע העור שלי שחור. עושה הכל. ולא עושה כלום. לשדכם זה. הבנתי שתמיד כל הזמן תיאות שמדברים ובשלוחות וזה אמרו שהשירות הכי טוב, באמת האוכל הכי טוב והתנאים הכי טובים, המפקדים הכי טובים נמצאים בטכני. נכון. חיפה. ואיך זה להיות אחראית על כל הפעילויות שיש פה, על אותו טקס שאנחנו רואים כל שנה של רבין. למה ככה? למה ככה? לא נמאס לך, באמת. לא נמאס לך להיות ככה. מה, לעשות טקסים וזה, אני אוהבת לשמח את התלמידים. זה הכי כיף שתלמידים... את התלמידים זה משמח, אותנו לא. להתראות, תופו לי מהרכב. יאללה, צא לי מהאוטו, צא לי מהרכב. תודה שגם אני אחראי על הרכב הזה. אתה אחראי על הרכב הזה? בגלל זה הוא לא עובד. זהו, תוכל לצאת. יושבת, התנחלה לי במונית. אני מאחרת לשיעור. יאללה, ביי. לאיזה חינוך תעבורתי? נסיעה הכי גרועה כולי בחילות. ואני פטור 6-10, כן? פטור 6-10, לא זה. בחילות. סמק.